מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ 50. וכן, היום מוצא שבת, מה זה אומר? יש דברים חדשים של פורטנייט, וכמו שאתם יכולים לראות יש פה חבילות של פורטנייט סיזון 8, של עונה 8. דברים מגניבים, אי אפשר לקנות אותם בארץ, אני אומר ישר. אני הבאתי את זה מחול, קניתי גם של עונה 7, אבל אמרתי קודם כל 8, שנבדוק מה באמת אם זה דברים שווים. אחרי זה כמובן גם נפתח את עונה 7 לאט לאט, אולי אם תאהבו את זה אז בעזרת השם במוצאי שבת הבא. אוקיי חברים, אז כל מי שחדש בערוץ ולא יודע שאני מוציא סרטונים על הדברים של הפורטנייט, בבקשה יכולים ללחוץ על הפלייליסט בתגובה המוצמדת לסרטון הזה ולעבור לכל הסרטונים שם, סבבה? אז אוקיי, וכמובן לא לשכוח להפעיל פעמון ולעשות מנוי. אוקיי חברים, אז בלי הרבה דיבורים, בלי הרבה דברים, אני בא לי כבר לפתוח את החבילה הזאת. על האמת אין לי מושג מה יש פה, אני יודע לפי הזה יש פה כזו, זה אוריג'ינל מטל טאג. מה זה מטל טאג? זה דיסקית, דיסקית עם הדפס של הדמות מעונה 8. ככה זה או לא ככה זה, אנחנו נבדוק. ואני מקווה שהדברים האלו יביאו לארץ באיזשהו שלב כמובן, אבל כרגע אתם הראשונים בחמסין רואים את זה, אז יאללה. הבאתי פה 5 חבילות, בואו נפתח הראשונה ונראה מה יש בפנים. אוקיי, יאללה, פותחים. ויש פה כרגיל קלף. הבנתי. יש פה דברים מעניינים, תסתכלו. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו פה. ככה, קודם כל משהו ביוונית, תסתכלו, אתם רואים זה כאילו יש כאלו כל מיני עונות. אבל מה רציתי להגיד, גם יש להם שקיות עם הדמויות, אבל אותו דבר כמו בארץ, אז גם אותו מחיר, אז לא היה שווה להביא את זה, בגלל זה גם לא הבאתי, אבל זה, לא ראיתי את זה בארץ, ואז בגלל זה קניתי. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, אין פה שום דבר, רק את הפרסומת. יש את, הנה, תסתכלו, יש להם מספרים לאוסף. פורטנייט, עונה 8, מטל לוק, מטל טאקס 156. כן, בטוח שזה סינים עושים, ואני מקווה שיביאו את זה לארץ, כי כן, וזה מגניב. ומה יש פה? ויש פה סקין אינסייד, אתם רואים? יפה. וזה כן באמת ברזל, נכון? אוקיי, והשני כמו שאתם יכולים לראות, מספר 64, פורטנייט סיזון 8, וזה, מה זה? זה נשק. הנה, אקסטק. אקסטק או אקסטק, מה ש... איך ש... זה צריך להגיד נכון. אוקיי? וחוץ מזה, חוץ מהמספרים האלו, יש גם מספר 59, שזה... תסתכלו. זה הולוגרמה מסוימת ש... אפשר ככה, ונטורה, והופ, יש פה עוד משהו. מה אתם אומרים? יותר מגניב או לא מגניב? אוקיי, זה בשקית אחת. נשים את זה פה, וכמובן, נפתח עוד שקית. זה ממש דברים מעניינים, אני חושב. מה יותר מעניין? שקיות עם הפתעה של הדמות, או שקית כזאת? מה אתם אומרים? כן או לא? אז פה אני אשים לכם הצבעה, ותרשמו, מה יותר מעניין? שקית עם דמות או שקית עם דיסקית, סבבה? תבחרו את האופציה שלכם, פה או פה. אוקיי, בחרתם? אז יאללה, בואו נמשיך. יש לנו עוד לפתוח. בסה שזה ייגמר ואז לא יהיה לעוד להסיק. אולי אני אסע לעוד פעם לחול ואז אני אסיק שם, או יביאו את זה לארץ. אוקיי, ואני מקווה שלא יהיה לנו פה כפולים, כי לך תדע, זה 160, הופה. דווקא פה תסתכלו, זה פרסומת רגיל, ופה במקום העיגול יש לנו פה 3 דיסקיות, נכון? כן. אוקיי, מספרים 15, 21 ו-124. כן, אז יש להם אותם מלא. אוקיי, תסתכלו. זה נראה לי יותר נחמד. כאילו בובות זה גם יפה, אבל זה גם דברים נחמדים. יש את הרייבל ולוקס. אוקיי, תסתכלו.
וואלה, דיסקיות מגניבות, מגניבות דיסקיות. זה נראה למשהו מיוחד, אני חושב, ספשייל, בגלל זה זה בעיגול. איך תדע, עכשיו אנחנו עוד נפתח, ונראה אם זה דברים מגניבים, אוקיי? אז חברים, שתפו את הסרטון כמה שיותר, אולי זה יגיע ליבואנים של הדבר הזה, והם יביאו את זה לארץ. אני חושב שאין שום בעיה להביא את זה. אוקיי? אז יאללה. בואו נפתח עוד אחת. ומה יש פה? אופה! ויש לנו פה... כן, כנראה העיגול הזה זה משהו ספשייל. אוקיי. שם את זה בצד. ואני מסתכל. מספר 147, 79 ו-45. אוקיי. הופך. אופה! אה? היי נסט. מגניב, אבל... האיכות, אני חושב, זה בעייתי, כי תסתכלו, יש פה דברים שהם כבר השתפשפו בפנים בתוך הזה. כן. זה לא כל כך איכותי. לא, בסדר. אה, כמה זה עלה לי? עסקית אחת עלה 4 שקל. יורו אחת. אז שתבינו. שזה, זה באמת, זה כמו קלפים אצלנו. נכון? משהו כזה. אוקיי. יש פה בריד בומבר. יפה. ויש לנו את... אופה! סנטן ספשליסט. אוקיי. גם יפה. תסתכלו, אבל עדיין. האיכות צביעה היא בסדר, כאילו יש כזה כמו, כמו בקלפים כאלו של... אופ. כמו בקלפים כאלו של נסטנצים, אבל עדיין משהו פה התפקשש. אוקיי, אז תסתכלו איזה יש לנו פה. כבר חבילה רצינית נהיה לנו. גם בחבילות של עונה 7 זה גם דיסקיות, אז שתדעו. אוקיי, מקווה, מקווה, אנשים הביאו את זה לארץ. יאללה, נפתח עוד שקית אחת, שיהיה בריאה. כי ככה, אופנה, מה יש לנו פה? בואו נפתח עד הסוף. יש לנו מספר 40. מספר 21. ומספר, אתם רואים מה קורה בשפשופים, זה כאילו נשחק כזה, 139. וכל הדברים האלו. אוקיי. אז בואו נהפוך, יש לנו פה סליידר קלאודוס סטרייק. סלייד קלאוד סטרייק, תסתכלו. אוקיי, שם את זה פה. 21, יש לנו פה, אופה. דבר נחמד. נייט שייד, בבקשה, יפה מאוד. ומספר 40, אופה, 1C, תסתכלו. כזאת עם פינג'אמה, עם פינג'אמה, עם פינג'אמה. אוקיי, יפה. אני חושב, זה די נחמד, תסתכלו כמה יצא. על הדברים, יפים, יפים, ממש, ממש. זה התלהבתי שקניתי, באמת. יאללה, ונפתח אחרון חפיף של עונה 8, סיזון 8, בבקשה, פותחים בלי... אוכתי. לא רגע, איפה פותחים? פותחים מפה, למה אני פתחתי משם? אני לא יודע. קנית עוד מלא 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 דברים, אז אל תדאגו, יהיה ממש מעניין. חוץ מהפורטנייט, יש עוד מלא דברים הבאתי. מי שלא ראה את זה, הבאתי מזוודה גדולה של 40 ליטר, הבאתי מלאה בצצויים. כמעט סגרתי. אני לא יודע איך מכס לא עצר אותי. אוקיי. ויאללה, בוא נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה מספרים. מספר 15, 5 ו-118. אוקיי. אז יאללה, בוא נהפוך. יש לנו את רבל. אתם רואים? כן, קצת קשה לראות אותם באור, כי... מנצנצים כאלו, ועושים בליקים, אבל אני אנסה כמה שיותר. אוקיי, זה אחת. מספר 5. K-pop. ומספר 118. תסתכלו. אופה. Dark Bomber. אוקיי, האמת, אני לא יודע אם זה באמת קשור לסיזון 8, כי אני חושב שכאלו דברים אני ראיתי בעונות האחרות, אבל יכול להיות, אז תרשמו, בבקשה למטה בתגובה, אם זה קשור,
כל הדברים האלו קשורים לעונה 8 או לא. סבבה, אני יודע שיש שמש פיראטים, יש דברים אחרים, אני יודע, אבל דברים כאלו אני לא זוכר שהיה שם, אבל בסדר, מהעונות הקודמות כן זה היה. אוקיי, אז תרשמו אם זה קשור לעונה 8, ואל תשכחו לעשות את ההצבעה, מה יותר מגניב, זה או דמויות בסקיות. סבבה חברים, אז מה אני יכול להגיד? דברים יפים, הבאתי עוד מלא דברים, אז אל תשכחו גם להיכנס לסטורי שלי ולסטורי ביוטיוב, לא באינסטגרם. גם תעקבו באינסטגרם, זה גם טוב. ואם אהבתם את הסרטון של עונה 8, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תאפילו פעמון, שתפו את זה למלא אנשים, אולי בסופו של דבר זה יגיע ליבואנים של הדמויות, והם יביאו את זה גם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי.